אז כשניתנה רשות לשטן, רבותיי, ואמרו לנו חז"ל במסכת בבא קמא, כיוון שניתנה רשות לשטן, שוב אינו מבדיל, זוכרים, בין טוב לרע. ניתנה רשות. כשניתנה רשות לשטן, ולמה היא ניתנה? מסיבה פשוטה מאוד. כתוב בתורה בפרשת גם כי תבוא וגם בחוקותיי, שאם ישראל חוטאים ומורדים בקדוש ברוך הוא, אז הם למעשה ממליכים את המלך השני. יש מושג שנקרא כיסא הכבוד, שמעתם ודאי. אבל דעו לכם רבותיי, יש גם לשני כיסא כבוד. גם לסטרא אחרא יש ממלכה. והוא נקרא בספר קהלת מלך זקן וכסיל. הסטרא אחרא. אז בשעה שישראל מקבלים מלכותו יתברך ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, אז מתקיים כי לשם המלוכה הוא מושל בגויים. אבל אם ישראל פורקים מלכותו יתברך, הם למעשה גורמים עליית הסטרא אחרא. ומי שרוצה יראה את הדברים באריכות ובברירות במשנתו של רבי משה חיים לוצאטו, זכותו יגן עלינו, הרמח"ל. זה מופיע בקונטרס, אחרי ספר מסילת ישרים, קונטרס שנקרא דרך עץ החיים. שיש מצב של ישראל, תנו עוז לאלוקים, נותנים כוח לכוחות הטובים, ויש גם מצב הפוך, שנותנים כוח לסמך מם. נותנים כוח לצד השני. הווי אומר, הדבר תלוי בנו. ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הדבר תלוי אך ורק בעוצמות של כלל ישראל. וכאן אנחנו יודעים שלאחר תקופה ארוכה שהתחילה בערך ב-1770, שהיא נקראת תקופת ההשכלה, של פריקת עול, של התבוללות, של התנצרות, השטן מקבל כוח. ואז הוא צריך מישהו שמוכן לחסן אותו. וכשהיטלר, אותו מלך אביון, כתב ואמר שהוא מוכן להיות המוביל, הוא מוכן להיות האחסנאי שיחסן את המלך אביון, את המלך זקן וכסיל, אז זה מה שהתרחש. אלה לא כוחות אנושיים. כי ברמה האנושית ראיתם, רבותיי, הייתם בצבא, מה זה ממקף? סך הכל 10 אנשים, כמה יש לו? ושם יש חוות דעת מקצועית שאין לו כוח להניג 10 אנשים. אז איך הוא הניג 100 מיליון? ולא 100 מיליון פרימיטיבים בורים באיזה אפריקה או אני יודע איפה. הוא הניג את האומה הכי חזקה, הכי משכילה, הכי מלומדת. זה לא דבר שהדעת סובלתו, אלא לכן ציטטתי לכם מקצת מן הדברים, רק מן מקצת. של אנשים שהיו איתו בקרבה, שהיה כאן כוח אחר לגמרי שנכנס אל תוכו. בספרות העולמית מוכר מושג מחר נשמתו לשטן. אולי נתקלתם בספרות דבר כזה. מחר נשמתו לשטן. זה מייצג מושג של אדם שמוכן להיות המוביל של השטן. ויש מציאות כזאת. וכאן היא קיבלה את הביטוי, את הקשר, את ההתחברות. סוס ורוכבו.
כמו שאנחנו רואים אצל פרעה, שאומר, מי זה אלוקים? אני לא מפחד לצאת נגדו. כל זה אנחנו קוראים בתורה, באותה התמודדות שמשה בא לפרעה וכל המכות, עד שפרעה טובר. כי פרעה אמר, אני אלוהים, לי אורי ואני עשיתיני. היטלר חי באותה הרגשה, פועל באותה הרגשה, אבל אנחנו רואים גם את התוצאה. עומדים מיליונים, עומדים מאות אלפים, מופנטים. הוא שולח מיליונים להילחם, והם נלחמים, בעד מה? בעד האלוהים הזה. הם לא יודעים למה, ולא יודעים בשביל מה. ויומדים שהעסק עבוד. יש לנו עדויות, יש לנו מכתבים של החיילים והמפקדים והגנרלים. וכל גנרל שלא מילא בדיוק את ההוראה, לא היה חופש דיבור בכלל. תוך 10 דקות הוא לא גנרל, לך מכאן. לא צריך ועדה, לא ועדת חקירה, מעכשיו לעכשיו. יאללה, קח את המזוודה, קח את המדים, לך, מעכשיו אתה גנרל, קדימה. אין דבר כזה בעולם ולא היה. ניסו להרוג אותו. יותר מ-15 פעם ניסו להתנקש בו, מהגנרלים הכי קרובים. שמו לו פצצות. הם ראו שהוא מחסל את גרמניה. היו לו ניסים אותות ומופתים, הוא ניצל מכל ההתנקשויות, רבותיי. וכמובן שכל אלה שניסו לחסל אותו, מיד הוצאו להורג כולם, בלי סנטימנט. איך זה? איך? כי זה השטן בהתגלמותו. הוא שנכנס בו. אלה נורמות אנושיות והגיוניות. תופעה חד פעמית בתולדות ההיסטוריה הקדושית. ולמה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה? כדי שאנחנו נראה שזה יד השם. עד היום אני אסביר איך הוא הרג את, כמו שאמרתי לכם, 70,000 איש במתת חסד. אני מסביר את זה. היהודים שאוימו על ידו לא פעם ולא פעמיים, חשבו שאולי זה ככה סתם איומים. אני אראה לכם מאמר מערכת של עיתון הארץ מהיום שהיטלר עלה לשלטון. כאן בישראל, והם כותבים ככה, תעזוב, כל מה שהוא כתב במיינקאמפ, כל מה שהוא נם נגד היהודים, זה רק היה כדי לקבל קולות של המונים. אבל מי עכשיו שהוא נהיה קנצלר, הוא ישתנה לגמרי, הוא יהיה אשתו, הוא ישכח מכל השנאה ליהודים, סך הכל כל הכלכלה של גרמניה והמדע של היהודים, זה כתב העיתון לאנשים חושבים. מי שרוצה לראות את העיתון בספרייה הלאומית של האוניברסיטה, אני ראיתי, יש לי את זה. יש לי. כי ככה אמר ההיגיון, כמה השכל, יותר נכון האינטרס, דעו לכם רבותיי. אם היטלר לא היה מגרש את המדענים, את הפיזיקאים והמתמטיקאים היהודים, חצי שנה אחרי שהוא עלה לשלטון, הייתה לו פצצת אטום. איינשטיין היה בגרמניה בשלבים הסופיים של בניית פצצת אטום. מה שהיטלר גירש אותם מגרמניה, זה מנע ממנו את הפצצת אטום. ולכן האינטרס הגרמני דווקא היה אומר שישארו. אבל זה לא היה. כי לא פרקה, לא היגיון, לא דעת ולתבונה. אולי היה לו את הדברים האלה. לא היה לו. לכן, כמו שבכל הדברים העיתון של האנשים חושבים טועה, גם כאן הוא טעה. כי זה לא היה בתחום הדעת והתבונה, אלא גזרה אם מלפניי קבלוה. נתן כאן גזרה משמיים. שהרע שקיבל את העוצמה, ימצא לעצמו שליח, מושתל מה שנקרא.
זה מה שמתארים כל אותם אנשים קרובים, וזה מה שיוכל לראות כל אחד מכם, אם הוא יצפה בו עכשיו כשהוא נועם לפני 200-300 אלף איש. אנשים עם מדים, צבא לפני שיוצאים לקרב, אתה רואה טורים, טורים ארוכים מספור. אתה רואה צבא אדיר שצועד, וכולם עומדים ככה מאופנתים. מאפיר, בדברים חסרי טעם והיגיון. חסרי רטוריקה ושפה. כי מה זה? זה הכוח של הטומאה. כוח של הסתרה. נסכם רק זאת. אנחנו אומרים בהלל את הפרק מתהילים. מאת השם הייתה זאת היא נפלט בעינינו. ואני אומר שאפשר לקרוא משוואה גם משמאל לימין. היא נפלט בעינינו כי מאת השם הייתה זאת. הקדוש הוא סידר זאת שכל אחד יבין שזה לא תבונת אנוש ולא מעשה אנוש. זה גולם חסר דעת ותבונה ששימש כלי בידי השטן לעשות את המעשה הרע והנורא ביותר בהיסטוריה.